בוקר טוב, שבוע טוב. כן, אנחנו מתחילים היום מיימר חדש, ובקשר למיימר הקודם שנשאר עוד שיעור אחד, ואנחנו פה בוועדת מועצת החכמים החלטנו שאני אעשה את זה באקסטרה, במשהו כזה שלא ילמד בבית הכנסת. טוב, בואו נתחיל. אנחנו מתחילים היום מיימר תופשין א', מיימר של רבי רייץ על פורים. דיבור המתחיל, איש יהודי היה בשושן הבירה. בואו נתחיל ללמוד, היום יהיה קצת שיעור קצר, כי ראש חיידש ומתחילים פה להתפלל מוקדם יותר. כן, בואו נתחיל, שלוש, ארבע ו... איש יהודי היה בשושן הבירה, ושמו מרדכי, בן יאיר, בן שימי, בן קיש, איש ימיני. צריך להבין מה הם ריבוי הסימנים שמציין בהם את מרדכי, שהוא בן יאיר, שימי וקיש, אינו מסתפק עדיין בזה. ואומר, עוד סימן מובהק, שהוא איש ימיני. כן, כשמגדירים, ואחרי זה בהמשך הדרך, הרי בהמשך המאמר הרבי יביא פה את דברי חז"ל, שהוא לא היה בן של זה והוא לא היה בן של זה. כן, קיש, קיש היה אבא של שאול. כן, מעניין שהוא לא מביא את שאול גם, כן. כן, אתה רואה, שאול זה מלך, הוא לא הביא אותו. זאת אומרת שיש פה משהו מוזר כזה בייחוסים שלו. ולכן אומר הרבה שצריכים להגיד שמה שהוא נקרא בכל הכינויים האלה זה בכלל זה לא מדבר, זה מדבר עליו. איך אני אסביר את זה? כן? איך אני אסביר? נגיד איזה מישהו אומר לאח שלו, תגיד, אתה בן מטומטמת. נגיד, כן? הוא אומר לך, תגיד לך, אתה מדבר על אמא שלך, לא התכוונתי אליך, לא התכוונתי לאמא שלך, אליך התכוונתי, כן? כלומר, יש שאתה בא ואומר שהוא בן משהו, אז בכלל אתה לא מתכוון, אתה לא מתכוון לאבא שלו ולא לאמא שלו ולמקורו, אתה מדבר עליו, הוא כזה. אז הוא אומר, הוא בא מידת טובה ממידת פורענות. אז אם אומרים על מישהו שהוא בן יאיר, או-הו, וזה, או-הו, כן, בוא נראה. אך עניין הוא, דין אמור הזל, תנא כולם על שמו נקראו. בן יאיר, בן שאיריניהם של ישראל. בתפילה. בן שימי, בן ששמע כל תפילתו. כן, ויש בן יאיר, זה בעצם הוא האיר את עיניהם של ישראל בתפילה. בן שימי זה ששמע כל, זאת אומרת זאת אומרת שהתפילה, מה זאת אומרת, תגיד בן ששמע הקל, בסדר, נו, אז זה התארים, זה התארים של הקל, שהקל הוא שומע. אבל אלא מה צריך להגיד, שההגדרה בעניין הזה שבן ששמע, בן ששמע קל לתפילתו, זה הגדרה בו גם כן. סוג כזה של בן ששומעים לתפילתו. יש זהו, יש... בשביל להבין את זה, נסביר את זה מרובה מידה טובה, מידת פורענות. יש זהו, יש... ככה רמן אומר, כתוב, ותצילני מקין ומקין הסחיירים. מקין ומקין הסחיירים. זה לא כתוב אצלנו, זה כתוב בפיוטים של מוצאי שבת משהו, בפיוטים של מוצאי שבת. זאת אומרת, אז בישלעים את הצייני, את הצייני מקינה, כן, שאני לא אקנה, מידות רעות, אבל מקינה סחיירים, איך אפשר, מה זה שייך, עכשיו, אתה צריך, לשאול את השאלה צריך להיות חסיד, כאילו, מה, מעין אורה? אתה צריך לפחד מעין אורה, תעזוב אותי מעין אורה, זה הבעיה, אלא מה, מה ככה, כשמקנים אחרים בי, אז אני כזה. אני קני. אני בן אדם שמקנים בו. מה זאת אומרת שאני... מושך אש. אני מושך, אני מסתובב עם השעון זהב ככה, שולף אותו, עם המקל כסף, אלא אני מבליט תמיד שאני קצת יותר חכם, שאני זה הזה. ועל דרך זה, יש לנו את הסיפור, סיפור שבצלאל, הוא אמר שבצלאל קופצ'יק אמר, שהיה לו בעיות, הוא הרחיב את הבדירה, אז אחד השכנים לא רצה לתת לו
לא רצה לתת לו אישור. אז הוא כתב לרבה, אז הוא כתב לרבה, הרבה אמר לו שיקפיד להגיד ברכס השחר מ... אז ההורים שלו, זה סיפור עם ההורים. אני כוונתי שזה אצלו. אני יודע שזה ההורים שהרבה... אוקיי, בסדר, יכול... היה להם סכסוך עם שחר, לא קורא שם מה. בקיצר, אז... אז הרב אמר שיקפיד, בסדר, אתה אומר, מעניין, אני שמעתי את זה. אתה יודע, בצהל הלכור עם תנתת נסיון. הוא בגיל שלו עם שנות אוויר. הוא ירש את הכל. אז הרב אמר שיקפיד להגיד ברכות השחר מתוך הסידור, וכשהוא התחיל להגיד ברכות השחר מתוך הסידור, הרב אמרה שהוא לא זוכר להגיד משכן רע. וכן, מאדם רע, מחבר משכן רע. התחיל להגיד, משכן רע, פתאום הודיע לו שכן שהוא מסכים לזה. עכשיו, מה זאת אומרת, מה העניין? עוד פעם, לפי מה שהסברתי מרב מנדל מקודם, ואחי אני מאדר מחבר המשכן רע, אני שאני, ערכי ני, כן, תרחיק אותי מלהיות מציאות כזאת, שאני גורם לשכנים להיות רעים. כן, על דרך זה, וכאן, על דרך זה אני אומר, המציאות זה הגדרה בו העניין הזה, בן ששמע כלא תפילתו, זה הגדרה בו, זה לא כזה שהקדוש ברוך הוא שמע לתפילתו, אלא שהוא היה כזה שהקדוש ברוך הוא שמע לתפילתו, מרובה מידה טובה ממידת פורטונות, אני היום בקטע הזה. כן. הלאה. בן קיש שנקש על דלתי רחמים ופתחו לו. בן קיש שהוא יקיש. כן? הוא נקש על שערי רחמים ופתחו לו. מדרש איתה. ושמו מרדכי בן יאיר בן שימי בן קיש, וכי בנו של קיש היה, ולא הרבה דורות היו ביניהם, אלא שקיש על דלתי תפילה ופתחו לו. זה בעצם הצגת העניין. זאת הצגת העניין, אומר הרבי. צריך להבין. מה הופרש בין זה שנקש על דלתי רחמים ופתחו לו, לזה שקיש על דלתי תפילה ופתחו לו. שניהם הכוונה בעבודה שבלב בתפילה, אם כן, מה ההבדל ביניהם? בלשון, איפה זה הראשון? מה זה הראשון שאומר פה, הנה אמרו רזל, איפה זה הנה אמרו רזל? הוא לא אומר פה מאיפה זה, במדרש, זה במדרש, אמרו רזל, אולי זה בגמרא. הוא אומר, המדרש אומר בין שיקיש על דלתי, המדרש אומר שיקיש על דלתי תפילה, והגמרא אומרת בין שיקיש על דלתי רחמים. עכשיו, למה פה אומרים דלתי רחמים? למה פה אומרים דלתי תפילה? בוא נגיד, זה דיוק שאם יש לך תשובה טובה עליו, אז אתה יכול לשאול אותו. למה? מכיוון שבסך הכל, כל מדרש יש לו דרכי הבאה משלו. כן, דרכי הבאה משלו. אם זה היה אותו אחד אומר את זה, אז למה פה אומר ככה, אומר ככה? טוב, אבל כל פנים יש לו תירוץ טוב. הוא אומר לנו שבמדרש הכל זה תפילה. דלתי תפילה, דלתי רחמים, הכל זה אותו עניין, אלא שבמדרש מביא את זה בצורה דלתי תפילה, דלתי רחמים, ואילו בגמרא אומר דלתי תפילה. וצריך להבין מה הוא הפרש בין זה שנקש לדלתי רחמים ופתחו לו. אז השיקיש על דלתי תפילה ופתחו לו. דבר ראשון, בשניהם פתחו לו, כן? וכבר אותו עניין, וזה שהוא נקש זה גם כן אותו דבר, ועל דלת זה גם כן אותו דבר, רק רחמים או תפילה. אך העניין הוא, מודין, יש שני אופני עבודה, עבודת המוח ועבודת הלב. דהיינו, משני אופני עבודות בא הדבר על בפועל. כל עבודה שנה בא בפועל דבר, באחת משני פנים, אם בסור מרע או בבעשה טוב, אם בבעשה טוב, אינה עבודה כלל. בכללות ההפרש בין עבודת המוח ועבודת הלב הוא דימיות שבשניהם הוא עניין המוחים והמידות, שהם משלימים זה את זה. די אפשר שכל בלא מידות, ושכל אי אפשר מידות בלי שכל שבמידות. אבל בכל זה, הנה בעבודת המוח העיקר הוא ההבנה והשגה, עבודת הלב העיקר היא ההתפלגות. אבל בשניהם, עבודת המוח ועבודת הלב צריכים להביא דבר בפועל. וכשם שההבנה וההשגה שאינה מביאה דבר בפועל לפי עניינה של ההשגה אינה הבנה כלל, דוסס נידר עניין פון פרשטנד, כן, התפעלות הלב אינה מביאה דבר בפועל, אינה עניין התפעלות ואינה אל הרעש בלבד. כן, זאת אומרת, הוא אומר ככה,
הוא עוד לא אומר את העניין, כן? הוא לא אומר את העניין, אבל יש שני עניינים, יש עבודת המוח ועבודת הלב. ובכלל, קודם הוא נותן הגדרה. כל אביידה צריכה להגיע לנקודה סופית. כל אביידה צריכה להגיע לאיזה שינוי. עבדתי ועבדתי, זה כמו, אבל התאמצתי. כל הכבוד, התאמצת, משהו זז. לא זז, אז דחפת לכיוון השני אולי, הוא דחפת למעלה, למטה, מה זה, לזה. כל אביידה צריכה לבוא לידי איזה פועל דבר. עכשיו הוא אומר ככה, אביידה שמח, אם לא זז כלום, סימן שלא הבנת. סימן שלא עבד, הבנת. כן, כמו אומרים, אתה יודע, יש ילד משתולל בבית הספר, וקוראים להורים, וזה, הבנת? הבנתי. ואז הוא יוצא החוצה וזורק אבל על החלון. אז מה סימן? שלא הבנת. אם אתה לא זה, סימן שלא הבנת. ועל דרך זה גם כן, מידה, אביידס הלב, כן, עבודת הרגשות, אם אתה לא הגעת מזה לידי איזשהו משהו זז, אז לא הרגשת. שאנחנו אומרת, יש לי מלב כפקר היה. היה אומר, אומר שפעם, הוא היה מסתמש בביטוי כרמר, היה לו דודה, שהילדים היו צריכים, סינור גזן, סינור גזן, זה גזים רק. זה רק גזים, הוא לא עומד לקרוא לו שום דבר, זה הכל. הילד הזה צורח, זה, אל תתפעל, זה רק גזים. אתה רואה, הוא נלהב. מה שנקרא, רעש בלי אביידה. כן, אביידה, אביידה סלמידס. יש רגשות, לא זז כלום, סינור גזן. זה גזן בלבד. הוא מרובה מידה טובה ממידת פורענות, אין לי את השלמה של המשפט, אבל בשביל שזה יהיה מוטיב חוזר, אז בכל זאת נשתמש בזה. כן. עכשיו, הוא אומר ככה, יש אביידה שמח, אביידה סלב. מה שבטוח, שגם בזה צריך להיות מוח ולב, וגם בזה צריך להיות מוח ולב. באביידה שמח צריך להיות סוג של התפעלות. כשאני לומד, כן? כשאני לומד, זה לא שהמוח הוא מסרובקה. כן? הוא מכונת בשר. הכניסו פנימה בשר, עצם, סנדל, גומי, ספסל. הוא תוכן, זה לא ככה. זה מוח. והמוח הזה צריך להיות לו איזה יחס עם הדבר, זה לא רק שהוא מבין אותו, זה לא מחשבון, מוח זה לא קומפיוטר, אלא מוח צריך ללכת להיות עם רגש. הוא מתפעל מזה, זה יפה לו, זה לא יפה לו, וואו. כן? לא מדבר על מתפעל מעצמו. יש גם כזה דבר, שבן אדם לומד משהו ויש לו איזו קושייה עצומה מפה לשם, והוא מיישב והוא מתפעל ממי? מעצמו. וואו, איך הצלחתי לעשות את זה? חייב לספר את זה למישהו, להגיד לו שפתרת את הבעיה. אבל לא ניכנס לתסביכים. מוח צריך להיות התפעלות זהו. גם כן יש מוחין, יש מידות שבמוחין. ויש גם כן מוחין שבמידות. צריך להיות בתוך המידות, צריך להיות אחוז כל הזמן המוח, שזה לא יהיה סתם איזה מין כזה. אין מין כזה, אתה יודע, יש בה, אנחנו גרים הרי פה, אתם לא, אבל אנחנו גרים פה בפנימיה. כן? אני שמעתי פעם, שתיים פעם, בפנימיה של... פנימיית פתחנה, סמינר, פנימיית הסמינר אנחנו חיים פה. אני שמעתי פעם שתי בנות במקולת, מדברות אנגלית, הם לא חשבו שאני יודע אנגלית, אז הם אמרו, שאני לא יודע, אני שמע, הרב חיטריק אמר לנו, וגם גברת חיטריק אמרו, שזה מוסד הכי חסידי בעולם. ואיך זה יכול להיות? בתוך הפנימיה שלנו מסתובבים גברים ובחורים. איך זה יכול להיות שזה... בזה או בחדרי מדרגות, בזה, בתוך הפנימיה מסתובבים להם פה כל מיני גברים. טוב, אני שכחתי מה רציתי להגיד, בסדר. בואו נסיים עכשיו, כי פשוט מאוד יש לנו... המניין לוחץ. המניין...